חברים יקרים, קבלו את הדמות החדשה בברול סטארס, סקווידידי סקוויק סקוויק. דמות אחת המוזרות שראיתי, זה פשוט חייזר שיורה פלוסים שמתפצלים ונתפסים על אנשים כמו הלוקה. אז אני החלטתי שבפתיח של הסרטון היום אני לא חופר. תרשמו לערוץ אם אתם לא רשומים, תנו בלייק. חברים יקרים, דמות חדשה בברול סטארס, בואו נתחיל. סקווידידי סקוויק סקוויק, אין לי בבלרינה מסתובבת, הייתה סקוויקי. אין, פשוט כיף שאני יוטיובר שיכול לבזבז כסף על משחקים. זה כאילו חלום של כל ילד. מה שבא לי, בא לי. חברים יקרים, סקוויקי הדמות החדשה בברול סטארס, דמות באמת מוזרה. אנחנו עכשיו תוך כדי משחק נגלה ביחד מה הוא עושה. מודה, ראיתי סרטונים, ראיתי את הפלוטים המתפצלים, אבל לא ניסיתי בעצמי. ניסיון ראשון, בסרטון. Let's go! אני חייב להגיד שברול סטארס זה באמת אחד המשחקים הבודדים שאני באמת באמת משחק לכיף. כאילו, ראיתם כמה גביעים אני? כפרה, אני משחקן רציני. טוב, טוב, ריכוז. סקוויק! וואי, מגניב! וואי, זה אשכרה... זה אשכרה נדבק לדמות שאני... רגע, רגע, אם אני פוגע, זה נדבק אליו והולך איתו? רגע, אני חייב לפגוע, אבל גבר. יא! טוב מאוד! טוב! אוקיי, אוקיי, יש לי אולטימט, יש לי סופר. מה זה עושה, מה זה עושה? בוא נראה, אני זורק. ובום. וואו, חזק. וואי, מגניב. בוא נה, אני כבר רואה למה זה טוב. נראה לי בעוד זון זה מפצלח ראשים. או, טוב, טוב. תעשה את אולטימט. בום על כולם. איזה מחיקה, אני מת. יואו, בוא נה, זה דמות מיוחדת. יש לה מכניקה שלא הייתה אף פעם במשחק. רגע, רגע, רגע. בום, בום. אימאלה. אולטימט, אולטימט. בום. וואו, חזק. תקשיבו, חזק. חזק מאוד אפילו. גם יש לו דווח נורא גדול של פיצוץ, כאילו. אתם רואים את זה? אימא, אני מת! וואי, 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 כמה פיצוצים! טוב, תקשיבו, איזה דמות מגניבה. אוי, לא, זהירות. אימא, לזרוק פיצוציישן, הסנסיישן. פיצוציישן! או, יש פיצוץ שאנחנו נצחים? אימא, אולטימט! בום! פיצוץ! אוי לא, אני מת, יש סיכוי שאני מנצח את זה! לא, 500 HP! בונה, אולטימייט שלי דפק שם איזה 5,000 דמג'. אתם ראיתם את זה? שמת להם את זה בריפליי? טוב, יש לזה אשכרה אחוז אחד, נראה לי שאני פשוט מתאבד על זה, נכון? אין סיבה שאני אנסה להשיג עכשיו ברגים. אוי לא, רגע, לא בכיוון! בום! יש! איזה צלפה. היידה, סקוויקי! טוב, חבר'ה, אני מודה ששכחתי לעשות משהו לפני שהתחלתי איתו משחק, כי נורא מיהרתי להתחיל את הסרטון בלי פתיח חופר כדי שלא תדלגו עליו. כמו שאתם עושים תמיד וזה פוגע לי בזמן צפייה של הסרטון, אז תפסיקו. אני שכחתי אשכרה לשדרג את סקוויקי. אני צריך כאילו לפתוח עכשיו מליין תלפים תיבות, ולקחת פה את כל הבטל פאס כדי לעלות אותו רמות. אז חברים וחברות, אתם מכירים את הנועל, אני משדרג את סקוויקי, ואנחנו נחזור מיד אחרי שתעשו בלייק, תעקבו אחרי באינסטגרם, ותעקבו אחרי ביוטיוב, ואחרי הפסקת הפרסומות שלנו. אגב, חברים יקרים, שכחתי להגיד לכם, למקרה שאתם לא יודעים, אני אשכרה עושה ימי הולדת ואירועים פרטיים שבהם אני מגיע עד אליכם הביתה וחוגג ביחד איתכם עם כל החברים ומשחקים במיוחד ברול סטארס. אז אם בא לכם שאגיע, יש למטה מייל ליצירת קשר, תנו אותו להורים שישלחו לי הודעה, ומי יודע, אולי נחגוג ביחד. Happy birthday to you! היידה סקוויקי, בוא נקסקס קצת נובים בהוט זון, פאוור לבל 8, let's go! אוקיי, הוט זון, כאן נראה לי הוא חיה. אם היה עיגול אחד, בכלל זה היה מוגזם בטירוף, אבל יש שניים, נסתדר. אוקיי, סקווידידי סקוויק, הנה הוא בא. בום! לא, פיססתי, טוב! וואי, 1350, אני בשוק! וואי, סקוויקי! טוב, אני שומר פה על העיגול הראשון שלנו, בינתיים הנובים שלי עושים עבודה גרועה. וואי, פירקו אותם. לא נורא, יש אותי. טוב, מה עכשיו? הנובים, תחליפו אותי פה בעיגול, אתם גם ככה נובים ואני צריך ללכת להתקיף. טוב, אני יוצא רגע מהעיגול, אני יודע שאני לא אמור לעשות את זה, אבל אני רוצה רגע לפרק פה את החבר'ה. זהו, הנה, השתלטתי על העיגול השני. וואי, בבקשה, תגדלו מוח ולכו לשני. אולטימט! אולטימט! בום! לא! אני בשוק, זה מטורף! לא, אני עושה את זה שוב. אימאלה, אני בשוק! לא, זה מטורף בטירוף. תקשיבו, אם אני תופס כמה אויבים אחד ליד השני, זה כמו אמז. זה פשוט מחיקת המחיקות. גם תראו איזה ריינג' יש לאולטימייט. זה ריינג' של הישמור. יש לו ריינג' של חצי מפה. לא, זה מטורף. תשמעו שזה מטורף. תקשיבו, הדמות הזאת ממש לא טובה מקרוב. מקרוב מפרקים אותי בשלק לווי, אבל מרחוק, איזה דמות מוחקת. תקשיבו, זה מטורף. אוי לא, אימאלה, בום! וואי. תקשיבו, מרחוק, באמא שלי נראה לי אחת הדמויות הכי טובות במשחק, למה אתה מקרב אותו אליי?
איי איי איי, נובים. חבר'ה, אני ב-21,000 גביעים, המשחק הזה טונו. ראיתם מה הוא עשה? 3, 2, 1. Let's go, easy, easy, well played. מה? אני לא הסטארפלר? איך זה הגיוני? אתם ראיתם איזה פצפצים עשיתי שם קודם? בוא נה, אני בשוק, טוב. טוב, המשחק יודע, המשחק יודע. חברים יקרים, דמות אחת המגניבות, מרחוק היא פשוט מטורפת. אני חושב שלמשחקים קבוצתיים היא מדהימה. לספציפית הוט זון היא בכלל מפרקת לגמרי, במיוחד אם יש עיגול אחד. אני חושב שגם בברלבול היא תהיה טובה, גם בסיג'י תהיה סבבה. שואודאון לא נראה לי, אבל אני חושב שלסיום חברים, אנחנו נעשה נוקאוט. נעשה את המדע חדש נוקאוט, אם אני אשאר אחד על שלוש, אני אפרק אותם, אני אזמבר אותם, אני אעשה להם פלאק אווי ווי. וחברים, בואו נתחיל. יאללה, סקוויקי, משחק אחרון לסרטון, סרטון קצרצר וקליל של דמות חדשה, ואנחנו עם ישראלי שנקרא חרום חירם חרום. יאללה, סקוויק, סקוויק, סקוויק. וואו, וואו, סקוויק. וואי וואי וואי. יואו, אני בשוק. תקשיבו, הוא מטורף. וואו, הוא כזה מטורף, באמת. והוא מת. ביי ביי. וואי, תקשיבו, מה זה הדמות המטורפת הזאת, באמת. בום. כאילו, הם די נובים, אבל עדיין הדמות הזאת מטורפת. וואי וואי, הם יהיו ביחד עכשיו. אולטימט, נו, פוצץ! וואו! אני לא מאמין, אתם ראיתם את המחיקה הזאת? אתם ראיתם את המחיקה הזאת? וואו, זה היה נראה לי המשחק נוקאוט הכי מהיר שעשיתי בחיים. ומה? חרם חרם מחום הוא הסטארפלר? תגידו לי, איך זה הגיוני? אני נותן פה סקווידידי סקוויק קוויק לכל כיוון ולא מקבל סטארפלר? תאמינו לי, המשחק הזה משוחד. המשחק הזה הוא אנטי דמויות חדשות. חברים יקרים, אם יהיו פה מספיק לייקים ותגובות, אני אמשיך לעשות סרטוני ברול סטארס. זה אחד המשחקים הבודדים שאני באמת משחק בהם לכיף. אבל בקיצור, זה היה הסרטון היום. הדמות החדשה, סקווידידי סקוויק קוויק. אנחנו נתראה בסרטון הבא שהוא כל יום ראשון, והשבוע ספציפית חד פעמי ברביעי, אז שלא תגידו שלא אמרתי, נתראה בפעם הבאה שיום רביעי. אבל אז חברים, יאללה ביי!